אני חושב שזאת השנה הכי קשה שהייתה לי בחיים. הפרידה, היא לא הייתה קלה. כאילו, כבר חשבת חתונה, ילדים, משפחה, זה היה שם? כן. כן. ומה קרה? זה המצב? זה המלחמה? זה המצב הנפשי שהרס את זה? אני חושב ש... אני לא יודע. אני לא יודע. אני לא יודע. זה פשוט נגמר יום אחד, מבינה? אני ב... חודשיים האחרונים, כאילו כל הצלקות שהיו לי בגוף, לאורך החיים, אחרי הפרידה הזאת, זה כאילו מישהו בא, עשה ככה, שוט. על כל הצלקות שהיו סגורות כבר, פתח את כולם ביחד, ומה שנקרא... תתמודד. התחלנו. אבל הדבר הכי הכי חשוב שאני רוצה להתעסק בו, זה בית ו, ומשפחה וילדים. בוודאות אני אומר לך את זה. אני הייתי בטוח שעד גיל 29 כבר אני... היה עם טבעת על היד. בראש שלי, אמרתי, טוב, אה, שם אני רוצה להיות. לא אמרתי, בגיל 29, אני רוצה לעשות את פארק הירקון. זה אומר הרבה. שנייה לפני שמתחילים, מדהים אותי ש-90% ממי שמאזין לפודקאסט עדיין לא לחץ על כפתור המעקב. אז אם אתם נהנים להקשיב לפודקאסט הזה, אני רוצה לבקש מכם טובה קטנה. זה כל כך עוזר לי, עוזר לערוץ שלי, אם אתם לוחצים על כפתור העוקב בספוטיפיי, או הרשמה למנוי ביוטיוב. זה עוזר לי להביא את האורחים הכי מעניינים, להגדיל את ההפקה ולהשפיע על יותר אנשים. אז אם יש משהו אחד שאני רוצה לבקש מכם, זה שאם צפיתם בפודקאסט, או האזנתם, ואתם נהנים מהתוכן, תלחצו על כפתור העוקב. בתמורה, אני מבטיחה לכם שאני אמשיך לשפר את הפודקאסט, ואני אביא לכם את התוכן הכי מעניין שאפשר. אז מה אתם אומרים, תעזרו לי לשפר את הפודקאס אבי. שלום לך. היי, מה עניינים? בסדר, מה שלומך? אני מצטערת על השעה המוקדמת שנאלצת <laughs> <laughs> לקום בגללי. לא, זה בסדר. <laughs> אם לא את, אז הכלב שלהם העיר <laughs> אותי, זה לא משנה. מי הכלב? כן. לסיבוב? ברור. זה כבר לא העידן שזמרים הולכים לישון בחמש בבוקר בו וקמים באחד בצהריים, נכון? <laughs> לא, לא, איפה? אין לנו זמן לזה. הלוואי. הם, הם הולכים לישון בחמש-ארבע לפנות בוקר עדיין, אבל uh, קמים בתשע-עשר. לעבוד. כן, כן. זה, כבר, זה לא רק זמרים כבר בימינו, כן. היום זה כבר... גם היום זמרים uh... כבר לא רק זמרים. בדיוק. צריך לעשות עוד דברים. <laughs> <laughs> לשיר, אמנם לא שרים בעיקר בשעות האלה, <laughs> אבל uh, יש דברים אחרים לעשות. אז בוא נדבר קצת על התקופה האחרונה, על, על החודשים האחרונים, מה אתה עושה? אה... <laughs> <laughs> אני חושב שבצל המלחמה הזאת קודם כל הרבה דברים השתנו בתוכניות, הרבה דברים שרצינו לעשות, אבל בחודשים האחרונים אנחנו עובדים על שירים חדשים וסיימנו עכשיו את האנגר 11 שעבדנו עליו ואנחנו מתכוננים לפסטיגל ומכינים את הסבב מופעים הבא שבעזרת השם נפתח כמובן אנחנו מאוד מאוד תלויים במלחמה ומאוד תלויים במה שקורה במדינה אז אנחנו מאוד רגישים עם הדבר הזה ומאוד עדינים עם זה ועדיין לא, לא רוצים לצאת בהצהרות, מחכים בסבלנות לדברים שיהיו קצת יותר רגועים. בוא נחזור באמת לשבעה באוקטובר להתחלה כאילו איך, איך אתה קיבלת את זה איך זה השפיע עליך מבחינה אישית מבחינה מקצועית בשביעי לאוקטובר אני הייתי כמובן ביבנה בבית וזה תפס אותי חזק מאוד ביבנה היה לנו שם המון אזעקות וגם נפילות ב... בימים האלה באופן כללי טיפוס חרדתי אז ככה שברגע שכל המלחמה הזאת התחילה אז לי, לי היה מאוד מאוד קשה וגם באותה תקופה הייתי צריך להתמודד עם, עם עצמי בעיקר, כי פחדתי על המון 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 דברים, גם על אנשים מסוימים, על חברים שאיבדתי בנובה, על האקזיט שלי, שהלכה לעשות מילואים באותו יום, הרבה הרבה דברים הפחידו אותי. מה את אומר, את זה אומר טיפוס חרדתי? לא... חרד, אני כל סנריו הכי גרוע שיש בראש, אפשר לעלות על עצמך בדמיון. עולה אצלי. בלי קשר לתקופה, באופן כללי כאדם לא, בחיים? לא, באופן כללי בחיים זה פחות אה, קורה, בסדר? כאילו, יש לי התקפי חרדה פה ושם, אבל לא עכשיו אה, בצורה שזה משפיע על החיים שלי וקשה לי לחיות עם זה. אה, אבל כשדבר כזה קורה כמו מלחמה, אז... אה, אני, אני נגיד בשבעה באוקטובר הייתי בתוך קוב... אני הייתי, הסתכלתי בסרטונים בטלגרם, אמרתי, זהו, כובשים אותנו. אמרתי, זהו, זה הסוף. איך הרגשתי? הרגשתי כאילו כמה שעות כאלה שאמרתי בוא'נה לא, לא קורה כלום כי אנחנו לא עושים שום דבר. אמרתי מה קורה פה? ואני בראש שלי אמרתי זהו זה הסוף. כאילו ביני לבין עצמי. כן. Okay. אמרתי תכף יגיעו אלינו, הרי כל הסרטונים בטלגרם היו של מחבלים שמסתובבים בטנדרים ומגיעים לקיבוץ הזה ואז יש שמועות ואומרים לך הם הגיעו לפה והם הגיעו לשם וחברים להתכונן וזה פאניקה לא נורמלית. ואתה לבד בבית מפחד? על עצמך? אני באותה תקופה עם האקסיט שלי. אמרת שהיא לא הייתה, שהיא הלכה, אה, היא הלכה למילואים, היא בערב יותר. כבר הייתה בדרך למילואים. Mm. כן. אבל אנחנו שנינו uh, במינוס אחד, בהתחלה, ואז חוזרים חזרה לדירה, נכנסים uh, לממ"ד, יושבים בממ"ד, ואז מתחילים לחפש מקלות וסכינים בעניינים, ואומרים טוב יאללה, אם זה מגיע גם אלינו, שנהיה מוכנים. חגיגה, מה שנקרא, סרט בנטפליקס. והחברים מהנובה. יש לנו חלק שחזרו הביתה, שניצלו. מספרים לנו סיפורים, על מה היה שם. לא מדברים על זה יותר מדי. אחד מהחברים שלנו לא יצא מהבית איזה שלושה שבועות אחרי שהוא חזר. לא דיבר, לא כלום. מה שכן, אני זוכר, הוא רצה ללכת למילואים. הוא היה באטרף, הוא היה כאילו משהו משהו, כאילו היה לו... שניים לא חזרו. אחד מהם הוא חבר ממש טוב שלנו, ואחד הוא חבר העבר שלי מאילת. נרצחו? כן. בקיצור... 7 באוקטובר עשה, בסדר, לא רק לי, אני חושב של כולנו, גם אנשים שלא לא, לא, לא היו קשורים לאף בן אדם שהם איבדו, אממ, אממ, קיבלו צלקת, צלקת חזקה בנפש. מתי הרגשת שאתה קצת מתחיל להתנער מזה? איך הצלחת? מתי התחלת לחזור לתפקד? אני הייתי, התפקד? אני חייב להגיד, אממ... שמאוד קשה לי להגיד את זה, אבל אני בשבועיים הראשונים, שבוע וחצי הראשונים, לא הצלחתי לצאת מהבית בשום צורה. וכבר אנחנו האומנים בתעשייה, כבר התחלנו כבר לצאת החוצה כדי להופיע. לחיילים, למפונים, זה כבר היה עניין של לוויות ושבעות. ואז המנהל שלי התקשר אליי. והוא אמר לי, ואני בספה, אני כאילו לא יצאתי, לא, לא, מהספה לא זזתי במשך באמת איזה שבועיים. והוא אומר לי, תקשיב, אתה חייב לצאת מהבית. ואני אומר לו, לא, אני לא מסוגל אבל, אני לא מסוגל. כי מה? כי אתה מפחד? כי אתה עצוב? מפחד, כי אתה מפחד, מה? עצוב, מדוכא, דואג, חרדתי. כל דקה שעוברת על השעון מבחינתי, כל רגע משהו קורה, עומד לקרות. יושב בבית לבד? לבד. ומה עושה? ובוהה בחדשות. והטלפון לידי ומחכה להתראה. מחכה בסבלנות, שתהיה התראה. אוכל, מתקלח? ו... לא, איפה, איזה אוכל? לא אכלתי אלוהים יודע כמה זמן ב ב בתחילת המלחמה. הייתי מנשנש, את יודעת מה זה מנשנש? הייתי כאילו אוכל בשלושה ימים איזה שקית במבה כזה. לא שותה, לא כלום, רק מעשן סיגריות. זה מה שהייתי עושה. יושב מעשן סיגריות. אוכל אותם, באמת. מול, מול החדשות. ואז אחרי שבועיים המנהל התקשר. ואז אחרי שבועיים המנהל שהתקשרה ואמר לי, תקשיב, אתה צריך לצאת, ואני, והיה לי תוריב ממש גדול, ממש צעקות. צעקות? אמרתי, לא, אני לא יודע איך אני עושה את זה. זה אני, אני בפנים, אני מת לצאת מהבית. מת, מת, מת לס, לעזור. אבל אני גם כאילו גמור. אני אומר כאילו, איך אתה, מה, אתה אמור ללכת לשמח ילדים? אתה, איך שאתה נראה? את מי אתה יכול לשמח? הייתי צריך ללכת לאופן מול מפונים. אמרתי, מה אני יכול להגיד להם, אני? מה, אני אמור להגיד להם שיהיה טוב כאילו? אני אמור לתת להם אווירה של כאילו יהיה בסדר? אני אמור לתת להם, מה איזה אווירה אני אמור לתת להם? אני גמור. והוא אבל, יאמר לזכותו, הוא צרח על סבתא שלי, הוא גמר אותי. הוא העיר אותי אבל באיזשהו מקום, מהתרדמת שהייתי בה. הוא אמר לי, שמע, זה לא מעניין אותי. זה, לא מעניין אותי כלום, אתה יוצא מהבית. הייתי צריך מישהו שיעיר אותי. Mm -hmm. לא היה לי מי. כאילו, חברים שלי גם במילואים. האקסט שלי גם במילואים. המשפחה, המשפחה שלי באילת. אין לי כאילו אף אחד שאני, שאני... אז הוא עיר אותי. ופתאום נפל לי הסימון, אמרתי, טוב, יאללה, אם אני צריך למות, אני אמות, מה אני אגיד? יאללה. ויצאתי מהבית, והתחלתי להופיע באופן יומיומי ב... מדרום ועד צפון. מאילת ועד לקריית שמונה, איפה שקראו לנו הלכתי. וזה עשה לי טוב, ברגעים עצמם זה עשה לי טוב. אני לא אשקר, כל הדרך הייתי חרד. כל הדרך, לכל מקום, לא משנה לאיפה. גם הייתי יודע שאני נוסע עכשיו רבע שעה מהבית עשרים דקות, הייתי בחרדות. ותפסה אותי אזעקה לא פעם ולא פעמיים ולא עשר בכביש, וכשזה קורה אז לא משנה כמה אתה גיבור, אתה פשוט יוצא מהאוטו ואתה מתפלל ואתה אומר... והלב שלך דופק על שלושת אלפים וחמש מאות. אתה זוכר שאף שזה התחיל להירגע? לא, עד היום אני נוסע בכביש, ואנחנו כרגע לא באזור סיכון, אבל עד היום אני נוסע בכביש לא משנה לאיפה, ואני מסתכל על השוליים של הכביש, ושואל את עצמי כל בערך... 500 מטר, 600 מטר, אני שואל את עצמי, אם עכשיו יש אזעקה איפה אני מתחבא. ואני סורק את השטח כל הזמן. כשאני עובר מתחת לגשרים, אני רגוע. זה קטע, כי בסוף אנחנו שנה לתוך המצב המחריד הזה, ויש איזושהי חזרה לשגרה כלשהי. גם אתה חזרת לאיזושהי שגרה כלשהי, כבר יש הופעות, כבר עובדים על פסטיגל, שתכף נדבר על זה. כן. ועדיין, כאילו, משהו בך לא מצליח לשחרר את זה לגמרי? לא, שום דבר הוא לא... אני לא יודע איך להסביר את זה, זה כאילו שנה מבחינתי, אתה מדבר מקצועית, מבחינתי יכול ללכת לפח. באמת. לא נעים לי להגיד את זה. אבל מקצועית יכולה ללכת לפח. אני לא עושה שום דבר בלב שלם. אני לא מופיע בלב שלם. אני לא כותב שירים בלב שלם. אני לא עובד בלב שלם. אני לא יושב איתך פה בלב שלם. לא עושה שום דבר בלב שלם. כי מה? כי אני מרגיש שאני בתוך איזשהו משהו ש... אני מרגיש שאני בתוך סרט רע והוא, והוא... ועד שהוא לא ייגמר אני לא אצליח להיות אני ב-300 אחוז. אני, אני מחכה בסבלנות שהחטופים יחזרו. אני מבחינתי כאילו אנחנו סתם, אנחנו פה עובדים על ניוטרל. מקצועית. באמת, אין לי כאילו... מה עכשיו אני אגיד לך, עכשיו בא לי לעשות מנורה? באי לעשות מנורה, להגיד לך שאם אני אעשה, יהיה שמח אם אני אעשה את זה. לא יודע, אולי זה יתרום לי באופן המקצועי, אולי זה יתרום לי לשנה הבאה, אולי זה יתרום לי לריגוש של הרגע הזה, לשעה וחצי הזאת על הבמה, אין בעיה. אבל בפנים, בנפש, זה בחיים, שום דבר שאני לא אעשה בקריר שלי עכשיו לא ימלא אותי כמו שזה מילא אותי לפני שהתחלנו את המלחמה הזאת. ואני לא חושב שזה ימלא אותי עד שלא נסיים את המלחמה הזאת גם. כשאתה כותב שירים, כשכתבת בשנה הזאת, זה מרגיש אחרת? זה נראה אחרת? זה נשמע אחרת? ברור. אני קודם כל כותב הרבה פחות. אני נמצא באולפן הרבה פחות. כתבתי כמה טקסטים פה ושם על המצב ועל המלחמה. אחד מהם אפילו היה שיר של סטי מור. אבל גם בזה באיזשהו שלב כבר נמאס לי, כבר נמאס לי לכתוב, כאילו נמאס לי לכתוב על המצב. כי אני מרגיש שכולנו אומרים את אותו דבר. אתם יודעים מה אני מחדש פה? למי אני מחדש? כולנו אומרים את אותו דבר, כולנו מרגישים את אותו דבר. מרגיש כמו איזה יום זיכרון כזה שנמשך במשך שנה. ואז נגיד, שנה שעברה בוטל הפסטיגל, ואז מודיעים לך שהשנה זה קורה. כן. ואתה בקאסט. אבל אתה בקאסט ב... כשאתה במקום אחר. נכון. מה אתה חושב? שנה שעברה הייתי באטרף. באטרף. חיכיתי כאילו כל יום והתרגשתי, זה גם היה הפסטיגל הראשון שלי. אמרתי כאילו, אני אני בא לשם כאילו לעשות להם שם... אני מעיף להם שם את הסכך, לקאסט, לאנשים שאיתי, לקהל, לילדים, לכל מי שיגיע לפסטיגל. אני אומר כאילו, אני... אני בא לעשות שמח לכל המדינה. זה לב המיינסטרים, הגעת ללב המיינסטרים. כן, זה חלום, מה זה? כל אחד רוצה ברור. לעשות פסטיגל. זה יעד בקריירה שלך, שאתה אומר בואנה עשיתי משהו טוב שהביא אותי למצב הזה, כנראה שאני נמצא במקום נכון. Mm -hmm. ובשנה הקודמת הייתי הרבה יותר באטרף, והשנה הזאתי אני, אני אמנם רוצה עדיין לעשות את זה, ובאטרף על זה עדיין, וכאילו, ולא מוותר, ואני מחדש בעצמי את הכוחות כל יום מחדש, אבל אני לא חושב שזה רק אני, אני חושב שיש מישהו בקאסט שלא... לא מחכה בסבלנות שהחטופים יחזרו כדי לעשות גם את זה בלב שלם. ומצד שני, אתה אומר, טוב, זה לא, רק, זה לא רק אתה פה. כאילו, אתה עושה פסטיגל, והאנשים יכולים להסתכל מהצד ולהגיד, אה, כולם חזרו לשגרה, עושים פסטיגל, והם עושים פסטיגל, והם מבסוטים, והם זה. אבל <אז> מה עם הילדים? מה עם הילדים שהם כאילו... הם, הם צריכים לחוות את המלחמה הזאת גם. ופתאום לתת להם קצת לברוח רגע, וקצת ליהנות. זה ממלא אותך, אתה אומר, טוב, יאללה, יש לי גם סיבה שהיא כאילו, יש פה איזה זה עניין אתי שהוא, שהוא, שהוא טוב לנשמה לעשות. זה לא רק עבודה וקריירה ויעדים ומטרות, ויש פה גם את ה... אתה שמח כל כך הרבה אנשים, בתקופה שהיא מאוד מאוד חשוכה. ועדיין אני מצליח להבין את שני הצדדים. וזה משמח גם אותך? לשמח אנשים? זה הדבר היחיד שמשמח או או אותי, בחיים. <laughs> זה גם הבעיה הכי גדולה שלי. שמה? שאני משמח אנשים. למה? כי זה לא דבר טוב, זו לא תכונה טובה. כשאתה... שזה הדבר העיקרי בחיים שלך, זה לא הדבר הכי נכון. מה זאת אומרת? בן אדם צריך לדעת לשמח את עצמו. מבלי לשמח אנשים אחרים גם. שהשמחה שלו לא תגיע מזה שהוא שמח אחרים. בדיוק. והשמחה שלך היום מגיעה רק מזה שאתה משמח אחרים? כל החיים. כל החיים. כי נגיד, אני ראיינתי אותך לפני השבעה באוקטובר, נכון. חודשים טובים לפני למגזין סוף השובה של מאקו, עוד אבן דרך, באמת, במטאור הזה ש... של הקריירה שלך. <אח> והיית אחר. לא אמרת כלום. היית אחר. הייתי בן אדם אחר לגמרי. היית כאילו, קשה להסביר, אבל האנרגייה, משהו כאילו, היה כאילו חיוך. אני עכשיו כאילו, החיוך הוא לא, כאילו זה חיוך, אבל זה לא חיוך. עברתי הרבה, עברתי הרבה, אבל זה לא אומר ש שהבן אדם שאני נעלם. זה אומר שפשוט אני מחלים, מהרבה הרבה דברים. ולפני שכל ה... כל הדבר הזה קרה, כל הקריירה שלי התחילה ל, לעוף למעלה. הייתי באותו מצב בדיוק רק בשנה אחרת לגמרי, בגיל אחר לגמרי, בעולם אחר לגמרי, באזור 2018-2019. הייתי, הייתי שבר כלי. ואני יודע שכשדברים האלה קורים, זה סימן טוב. זה אומר ש... שעכשיו אני בונה איזושהי גרסה יותר טובה של עצמי. צפויה עלייה. זה לא צפויה עלייה, זה מניה של ביטקוין כפרה עלייך. זה אתה... אתה כבר יודע מה הולך לקרות איתך. אתה אומר אוקיי בסדר גמור בסדר. מה הולך לקרות איתך? הרבה דברים. בלאגן מאוד גדול. וטוב אבל. אבל מקצועית? מקצועית. או אישית? ובעיקר אישית. אישית זה הרבה יותר חשוב ממקצועית, okay. מקצועית לא מעניין. מקצועית, מה שהקדוש ברוך הוא נותן, פרנסה, הצלחה, זה אתה אומר תודה רבה וסותם. אם הייתי מופיע בפארק הירקון, או אם הייתי מופיע עוד ארבע שנים רק באולמות בא, של שלוש מאות וארבע מאות איש. זה לא משנה. בעיקרון, הקשבת לי את החלום לפני ב, ב, ש, ב, ארבע שנים כבר. אין לי לאן לשאוף. מה זאת אומרת? אני מתפרנס היום במוזיקה. זה היה החלום שלי. לא חלמתי להיות כוכב, לא חלמתי להיות אה, אה, הדבר הבא, לא חלמתי להיות עומר אה, אדם. לא חלמתי. זה רצון מאוד כיף, וזה חלומות מאוד יפים, וזה נראה כיף, וזה נראה נדיר ו ומדהים להופיע מול עשרות אלפי אנשים כל הזמן, ושכל המדינה מכירה אותך ואוהבת אותך, זה נראה מדהים ומפתה. אבל אני שונא את העולם הזה, ולא בא לי אותו. ובא לי רק ליהנות מהמוזיקה שלי ולהתפרנס ממנה ולהתפרנס ממנה ולהתפרנס ממנה, אומר להופיע מול אנשים שאוהבים את המוזיקה שלי. בין אם זה 300-400 אנשים ובין אם זה 40 אלף איש. ברור שיש הבדלים בריגוש עצמו מול, מול הכמויות. אבל בעיקרון, את החלום שלי הגשמתי. אני מופיע ומתפרנס מהמוזיקה שלי, עושה את מה שאני אוהב. אבל זה לא פותח את התאבון לעוד ועוד, כי בסוף אתה עושה קמפיינים. תמיד. ואתה עושה פסטיגל, ואתה כן עושה אנגר ומנורה, ואתה יודע, כל... אז זה לא היה החלום שלך, אבל זה קורה. זה בסוף נכון. הולך וגדל. זה עוד מטרות בתוך הקריירה שלי. זה מטרות נוספות, ללוות. בסדר? זה לא הם... החלום. אם הם יהיו, זה בונוס. ברור. אתה את חושבת שאם לא הייתי עושה פסטיגל, הייתי עצוב? אם לא הייתי עושה את מנורה, הייתי עצוב? איזה זכות יש לי? לא, אבל זה, זה איזושהי הכרה. ברור, אין בעיה. אבל זה לא אומר שאני כאילו לא... שלא הצלחתי, או שלא הגשמתי את עצמי, או שלא... אני... אין לי סיבה להיות עצוב. כן, אבל יש להתפרנס איקס, ויש להתפרנס עשר איקס. נו, אז מה? ואם אני ארוויח השנה הזאת מיליון שקל, אז שנה הבאה אני אגיד אני רוצה שתי מיליון. ואם אני ארוויח עשר אלף שקל, אז שנה הבאה אני אגיד אני רוצה להרוויח עשרים אלף שקל. זה לא משנה, הסכומים האלה לא רלוונטיים. זה לא משנה בתור מה אתה עובד. עורך דין, רופא, זמר, מה זה משנה? אני ארוויח מיליון שקל, שנה הבאה אני ארוויח שתיים, עוד עשר שנים אני אהיה מיליונר, אני אגיד יש לי אני אקנה דירה, ארבעה חדרים, ואני אגיד, וואו, זה היה החלום שלי כל החיים. ואז אני אגיד, וואו, אבל אם אני מוכר את הדירה הזאת, ואז אני מוסיף עוד קצת כסף, אז אני יכול לקרוא וילה. ואז אחרי שאני אקנה את הווילה הזאתי, אחרי עוד כמה שנים אני אגיד, בואי, אם אני מוכר את הווילה הזאת, ואני מוסיף עוד קצת כסף, אז אני יכול לקרוא עוד אחוזה? בוא נעשה מטומטם אני, אולי אני אקח את כל הכסף שחסכתי עד היום, אני אחסוך עוד קצת כסף, ואז אני בעצם אקח שט זה לא מה שאימא שלי לימדה אותי. זה לא מה שאנחנו, גדלנו עליו בבית, זה לא מעניין. ברור שהחיים הם הרבה יותר כיף, אנחנו לא נטייפייף פה, החיים הרבה יותר כיפים שיש לך וילה, והחיים הרבה יותר כיפים שיש לך מכונית, שהיא טובה ואיכותית, ובלה בלה בלה, וזה לא נגמר אף פעם, ברור. אבל זה בסוף מאבד את הריגוש מאוד מהר. הרי קנות מגיעה, ולא משנה באיזה שאלה. אז מה חשוב לך? לי? כן. לי חשוב בית, משפחה, כיף, חברים, אנשים טובים. דרך, עם עצמי, עם האנשים שלידי, לסמוך עליהם, לאהוב אותם, שהם יאהבו אותי. ויש לך את כל זה היום? את הרוב. מה חסר? הרבה דברים. מה לעשות? דיברנו על השנה הזאת מבחינה מקצועית. איך היא הייתה לך מבחינה אישית? היא לא קלה. אני חושב שזאת השנה אחרי שהיא הייתה לי בחיים. דיברת על 2018, מה היה בכותרת, ב-2018? כותרת של השנה? כי אמרת הייתי שבר שלי ומשם צמחתי. הייתי שם אחרי פרידה, וגם הקריירה שלי עדיין לא התחילה לפרוח. והיו לי הרבה הרבה ספקות כלפי עצמי, ושם בעצם התחילו לי גם התקפי החרדה, בפעם הראשונה, בתקופה הזו, בשנה הזאת. זו <אז> הייתה שנה גם קשה, אבל... שנה הזאת לוקחת. השנה כן. הזאת מנצחת אותה 10-0. <אז> כי מה? אני הרבה יותר גדול. והציפיות הן גם בהתאם. אתה מצפה להתמודד עם דברים הרבה יותר טובים ממה שהתמודדת איתם לפני 6 שנים. אני עוד מעט בן 29, אבל אתה לא ציפית מעצמך להישבר עוד יותר ממה שהיית בן 22, או 23. בסדר, אבל אפשר להסתכל על זה גם בצורה מאוד יפה, על הרגישות שלך, לסיטואציה, לסביבה. אני כבר זהו, לא אוהב להיות רגיש. פעם הייתי אוהב את זה. היום אני לא אוהב את זה. זה חולשה. כי זה קשה. נכון. זה קשה מאוד. אבל מהרגישות הזאת גם באים הרבה דברים טובים. נכון, אבל כשאתה חווה את הדבר עצמו, אתה מסכן. אבל, אבל אמרתי לך, זה, זה מניה של ביטקוין. זה אתה יודע טוב מאוד למה יקרה הלאה. וזה הדבר היחיד שמושך אותך. כן. זה הדבר היחיד שמאיר אותך. אתה אומר, אוקיי, בסדר, בסדר. סתירה מפה, סתירה מפה, בוקס מפה, בעיטה משם, בסדר. חכה בסבלנות. בסוף, אם אני חושבת על החיים האישיים בשנה הזאת, הדבר היחיד שאולי היה בחוץ שאפשר לחבר את זה לזה, זה פרידה. כן, כן, זה גם חלק מה... זה מה שהקשה לך על השנה הזאת? הפרידה? היא לא הייתה קלה. כאילו כבר חשבת חתונה, ילדים, משפחה, זה היה שם?

לא יודע. אתה לא יודע למה זה נגמר? אם אני... לא, זה, זה לא ש... זה... זה פשוט... אה... זה פשוט נגמר יום אחד, מבינה? לא. לא למה? <laughs> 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 לא מכירה כאלה דברים פשוט. תשמעי. זה או שיש לו שני אנשים אוהבים עד הסוף, עד, עד, עד הנצח, או שלא. מה שקורה בדרך, אמא שלי פעם אמרה לי, להיות מאוהב זאת לא אהבה. להיות בזוגיות זאת לא אהבה. אמא שלי אמרה לי, אחרי שעוברים את הדברים הקשים באמת ביחד, זאת אהבה. כי עד אז הכל יפה ונוצץ ומדהים, ופינוקים, וטיולים, ומתנות, ובלה בלה בלה. אבל כשמגיע הרגע האמיתי, אם את זה עוברים, זאת אהבה. ו... וזהו. ולא עברתם. ואם אנחנו לא ביחד, אז אולי, אולי, לא יודע. אולי זה לא זה, אני לא יודע, אין מושג. אתה אוהב אותה עדיין? אני תמיד אוהב אותה. אני הייתה חלק מאוד גדול מהחיים שלי. כמעט כל החיים. אבל עכשיו זה רק חלק, אז... זה זיכרונות, זה, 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 זה דברים שאתה שומר עם עצמך, ואתה... קשה לך לדבר על זה. אני לא מדבר על זה באופן כללי. עכשיו, את יודעת, אתה הבן אדם היחידי שאני עוד יושב פה ומדבר איתו על זה. למה אתה לא מדבר על זה? למה? כי זה... כי זה פשוט קשה מדי, מה לעשות? עברו הרבה חודשים. תלוי את מי את שואלת. אותך, אתה היחיד שנמצא פה ויכול לענות על זה. לא, לא, אנחנו, היה לנו כמה... בקיצור, זה לא נגמר עדיין לגמרי. לא, לא, זה נגמר. זה נגמר. אבל uh, פשוט באמצע, היו דברים שגם, החיים שלי הם פרטיים. כן. החיים האישיים שלי הם פרטיים. לדוגמה, כשאת היית הראשונה שבעצם uh, גילתה את הזוגיות שלנו, בהתחלה בת, שלה. צריך להגיד שזה העוקבים uh, באינסטגרם. כן, לא משנה, אבל כשאני זוכר שראיתי פעם ראשונה איזשהו גוף ציבורי שמפרסם את הזוגיות שלי, אני הייתי מאוד עצבני. לא עלייך. כן. הייתי מאוד עצבני כי אני לא, החיים, ש... החיים האישיים שלי נמצאים בתוך הבית. אבל אתה יודע איזה קטע, יש פה דיסוננס, כי בסוף אתה צמחת מהטיקטוק, אתה נכון. צמחת מהרשתות החברתיות, שזה בעצם אני מולכם הכי פתוח, הכי אותנטי, נכון. כי אחרת זה לא עובד, הפכת נכון. להיות מה שאתה מזה. וכאילו כן, במקביל, לכל אורך הדרך צריך להגיד, לא, החיים האישיים שלך או הזוגיים שלך היו מאוד uh, לעצמך. נכון. איך הצלחת? למה ככה? למה הקושי? כי להכניס את הבת זוג שלך לתוך החיים המקצועיים שלך זו אותה הכי גדולה שבן אדם יכול לעשות לעצמו. למה? כי לא, זה לא צריך לקרות. באופן כללי, זה שאני משתף את החיים שלי האישיים עם העוקבים, זה יפה ונחמד לי. כשיש עוד בן אדם בתמונה, זה לא רלוונטי יותר. כשיש חיים אישיים בתוך הבית, זה לא רלוונטי יותר. יש דברים שהם לא... לא... בואי לא הסתרנו את זה שאנחנו ביחד, אבל גם לא הכנסתי יותר מדי מהחיים האישיים שלי לבחוץ. אני לא בן אדם שאוהב שפותחים עליו עיניים, אני לא בן אדם שאוהב לפרסם, להוציא החוצה, להראות לעולם שהנה טוב לי ואני מאושר ואני זה, הנה, מה, הנה, יושב פה מולך, ואני לא בזוגיות. אני לא, לא, אני לא בן אדם כזה, זה לא משנה אם זאת הבת זוג הזו, או הבת זוג שלפניה, או הבת זוג שתבוא אחריה. זה לא יקרה, אני לא מוציא החוצה את החיים האישיים שלי. כמו שאני לא מוציא החוצה את מה שקורה בתוך החדר שלי. זה, זה, זה דברים שיש גבול לכמה אתה משתף את העולם. ווואלה, אני אגיד לך את האמת, אני לא חושב שיש אומן במדינה שמשתף יותר ממני את העוגבים שלו. נכון. לא קיים. בדיוק בגלל ועדיין זה. ועדיין אני אומר יש גבול. יש גבול. זה כמו שאני לא יושב פה עכשיו ואני אגיד לך, מה הסיבות שאני והבת זוג שנפרדנו? אני אוהב אותה מאוד, אני מכבד אותה מאוד, אני רוצה שהיא תהיה מאושרת, רוצה שתהיה שמחה, לא רלוונטי למה נפרדנו, מה קרה, איך אני ואת לא שונים יותר מדי. שנינו עושים זהב מצלקות של אנשים. מבינה? כן. השתנת ממי שהיית בתחילת הדרך בטיק טוק למי שאתה היום? פעם פחדתי מהמילה הזאת שינוי. אני זוכר שפעם אחת איזה חבר אמר לי, השתנת. רבנו, הוא אמר mm -hmm. לי, השתנת. וזה הביא לי עצבים בגוף. את יודעת, הרי כל בן אדם שהוא טיפה עולה למעלה ולמעלה, שלא יעלה לו השתן למוח, שלא ישתנה, שלא פתאום יתחיל זה, שלא פתאום... ופעם הייתי מפחד מזה ממש. אבל היום אני אומר, כול, כולנו משתנים. עם הזמן כולנו משתנים, זה לא משנה אם אתה מצליח או לא מצליח. כולנו משתנים. שאלה אם לטובה או לרעה, אבל כולנו משתנים. אז היום אני יכול להגיד לך, בטוח השתניתי. בטוח. איך מצליחים, ההצלחה עלתה לך קצת לראש? בסוף זה קשה. יכול להיות, יכול להיות באת? שהיו רגעים כאלה. יכול להיות. אני מאוד עובד על עצמי ב ב ב ב ב ב ב במקום הצנוע שלי, ובמקום הביתי שלי, ובקשרים וב� שלי עם החברים שלי, ועם המשפחה שלי, ועם הבת זוג שלי. מאוד מאוד עובד על עצמי. יש לי עוגנים שאני שומר עליהם, שגורמים לי גם uh, לזכור מי אני, שאני פתאום uh, מתנדנד. מה העוגנים? זה, זה, זה דברים מאוד uh, חלק שטחיים חלק לא אבל זה mm -hmm. כמו הכלב שלי mm -hmm. זה החברים שלי זה העובדה שאני גר לבד ואני איזה שעושה לעצמי ומכבס לעצמי ומנקה לעצמי ומבשל לעצמי זה העובדה ש... אני מדבר עם הקהל תמיד אם זה בחוץ ואם זה בבית בטלפון באינסטגרם עוגנים כאלה שאני שומר תמיד להגיד כן לאנשים תמיד, גם אם הם תופסים אותי, והם, אני עושה תמונות עם האנשים שאני תוך כדי שאני אוכל. אני יכול ללכת במסעדה לאכול לקחת מיס, ואנשים יכולים לבוא אליי, ואני הייתי באתונה עכשיו, וישבתי במסעדה לבד, לבד, ואני אוכל שם במסעדה, יושב, ופתאום הגיע מישהי, ואני עם אוזניות, ופתאום הגיע מישהי מהצד, ומבהילה אותי, <מח> ואני מסתכל עליה, היא צועקת לי, אבי! היא נכון, בת 30, 30 ומשהו, אני לא יודעת כמה היא. אמרתי לה, כן, מה העניינים, בוציא את האוזניה, ואני תוך כדי עם, עם הסטייק בפה. והיא אומרת לי, תקשיב, אני לא מאמינה שאני פוגשת אותך פה וזה, אני מצטערת שאתה אוכל. סליחה שאתה, שאתה מפריע שאתה באמצע האוכל, אבל אני חייבת שתעשה לי סרטון. ומצד אחד אתה אומר, אבל רגע, אבל אני אוכל, כאילו, תני לי לאכול כמו בן אדם. זה לא מעצבן אותך? זה לפעמים מעצבן אותי, אבל מצד שני, אני... שומר על העוגנים האלה, אני אומר לעצמי, זה הדברים שאתה חייב לזכור לעשות אותם, גם אם לפעמים זה מעצבן קצת. אין מה לעשות. זה ההצלחה שלך, זה האנשים האלה, בחוץ. עם כל הכבוד לגופי התקשורת, הם לא גרמו להצלחה שלי. עם כל הכבוד לרדיו, הוא לא גרם להצלחה שלי. עם כל הכבוד לטלוויזיה, היא בטוח לא גרמה להצלחה שלי. שום דבר לא גרם להביא אותי לאיפה שאני נמצא היום, אם לא האנשים האלה. אז זוגנים מסוימים כאלה, היום לא משנה איפה תמצאי אותי, לא משנה באיזה סיטואציה אני, אם את רוצה תמונה, או סרטון, או ברכה, או סתם לדבר איתי, יש לי קהל שפתאום אני יכול לתפוס אותו ברחוב, יכול לתפוס אותי ברחוב ולדבר איתי ואני רוצה לשתף אותך במשהו. מה, נפרדתי מהבן זוג שלי, קשה לי, אני רוצה סתם לדבר איתך, וזה, אני מרגישה שאתה באמת מקשיב, אני חושב, יש, יכולה לדבר איתי, אני צריך עכשיו 20 דקות על הב� כן, אבל גם אתה נפרדת מהבת זוג שלך, וגם לך קשה, וגם אתה שבור, וגם לך כל יום, לא, לך גם לא כל בוקר שאתה קם מתאים עכשיו להיות האוזן הקשבת של כולם, וגם אתה בסוף בן אדם. נכון. לא רק בן אדם מפורסם. נכון. אז השאלה היא איך אפשר לשמור גם על הנפש שלך, ולא לצאת זה שאה, פגשתי את אביו, והוא היה אליי מגעיל, אה, ולפגוע כאילו, כאילו בקהל. שאלה יפה. לא אני... לצאת מהבית פשוט ברגעים זה... כאלה? שאתה חלש? זה באמת נשמע כמו אופציה. תשמעי, אני אגיד לך משהו, וזה המזל שלי בניגוד לאנשים אחרים. כשאנשים היו אומרים לי בהתחלה, אני זוכר שהייתי עובד ופתאום פוגש אומנים אחרים והם היו אומרים לי, אני אגיד לך, אומנים כאילו ותיקים. תקשיב, אתה, אתה טוב במה שאתה עושה, אתה יודע מה אתה עושה, אבל אתה צריך להוריד קצת את המינון עם הפתיחות עם הקהל. תמיד אני מקשיב לכולם, לוקח, בוחר מה, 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 מה באמת לקחת לעצמי ומה לסנן. Mm -hmm. אתה אומר, מה, אני מגזים? כאילו, מה, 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 אני, כבר, מה אני כבר עושה? אני מרגיש אותם בנוח, אני מדבר איתם כמו עם חברים שלי. ואז הבנתי שזה בא לטובתי, זה לא בא לרעתי. כי לי א' אין מה להסתיר, וב' כשאני עצוב אז אני יוצא מהבית ולוקח את הכלב שלי לטיול ויכולה לבוא ילדה בת 17 ולשאול אותי מה קרה למה אתה נראה עצוב ויכולה להגיד לה אני עצוב זאת הסיבה, אני באמת עצוב קשה לי, אני לא צריך לזייף כלום אני צריך לעמוד מולה ולחייך בכוח או שאני יכול לפגוש את השכינה שלי יכולה לשאול אותי מה קרה ולמה אתה נראה כאילו דרסה אותך משאית ויכולה להגיד לה כי זה כשנפרדה ממני כי נשארתי לבד לא צריך להסתיר כלום מה יש לי להסתיר זה להפך זה תורם לחיים המקצועיים שלי במקום שאני אצטרך להסתובב בחוץ ואז להתעצבן בפנים שאני לא אני ואני יכול לשבת פה מולך, ואת יכולה להגיד לי, תשמע, היית לפני שנה, היית יותר שמח וקורן, וזה, ואני אומר כן, השתנתי, קרו לי דברים בשנה האחרונה, שקצת חיברו אותי, אבל לא נורא, עוד מעט נמצא את האור, תחפש אותו. אז זה בא לטובתי. הקשר שלי עם הקאה בא לטובתי, ותמיד אמרתי את זה, אם, אם לא הייתי עושה את, את הקריירה שלי בצורה הזאת, לא הייתי רוצה לעשות אותה בכלל. כן. אם הייתי רק זמר, זאת אומרת, אנשים היו באים להופעות שלי כדי לשמוע אותי שר וליהנות מהקול שלי או מהכתיבה שלי או מהלחן או לא יודע ממה הם נהנים. הייתי פורש אחרי חצי שנה. הייתי הולך, עושה איזה אקזיט ופורש. כאילו זה קל. לא, אני אומר <laughs> לך, אמיתי, זה מה שהיה קורה. גם אם זה היה מצליח וגם אם לא, לא היה לי את הסבלנות להמשיך. כן. לא היה לי. אתה נהנה? מאור הזרקורים, מהתעשייה, עזוב את המוזיקה, לשיר אתה אוהב, לכתוב אתה אוהב. ממה? מהתעשייה? מהתעשייה, מאור הזרקורים, מכל הפרסום. זה כיף שיש עליך אור. כיף? זה כיף מאוד, לפעמים זה כיף מפחיד. כיף מסוכן. אבל אני לא נהנה מזה באמת. שאליתי מה אני רוצה לעשות אחרי הופעה. מה? איך אתה בא אל תהנה? יושב עם שלי. אתה גם באמת עושה את זה, אני לא רואה אותך הרבה... את שואלת אותי מה רציתי עם הבת זוג שלי? מה? רציתי להיות שאתה בבית, לראות סרט. לא אוהב, לא אוהב, לא אוהב. ושיודעת, אני מקשיב לטונה המון. מכירה את טונה? ויש לו שיר, שו, שיר שנקרא אחרי האהבה. שהוא מספר איך הוא כאילו תמיד גם שהוא יהיה סבא הוא יספר לנכדים של שלו שלא יבוא להם מה קרה הוא הלך אחרי האהבה שלו לעשות מוזיקה. Mm -hmm. והוא מספר בבית שם באחד מהבתים הוא אומר הוא שואל איך, ואיך עזרו לי עכשיו כשקרסתי איך עזרו לי כל האומנים שהרצתי? וזאת התעשייה. היא לא תורמת לחיים האישיים שלי. היא יכולה לתרום לי בחיים המקצועיים, יכולה יכול, יכול לישבת ליד איזה מישהו ואז לעשות איתו שיר ואז זה יתרום לי וזה יתרום לו ואני יכול לעשות טיקטוקים ההיא ואז זה יכול לתרום לה וזה יתרום לי אין שום בעיה, אבל כשלי יהיה קשה שאני אצטרך חבר שאני אצטרך עזרה מי מהם יעזור לי? הם מכירים אותי? הם מכירים את הצלקות שיש לי על הגוף? הם יודעים מה אני צריך לשמוע? הם יודעים מה אני צריך ל... לה... חברים האמיתיים שלי זה החברים שלי מהבית זה המנהל שלי, זה, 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 זה אימא שלי זה זה, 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 זאת מיכל שדואגת לכלב שלי כשאני לא נמצא בבית. כן, אבל אתה יודע, זו בחירה שלך, כי בסוף, כמו בכל מקום עבודה, גם בתוך התעשייה, שזה מקום העבודה שלך, היית יכול למצוא לאורך השנים... בד... יש, לי, יש לי חברים מהתעשייה. יש לי את אראל, שאני חולה עליו, בסדר? יש לי את רביב, שאני חולה עליו. יש לי את עידן, שאני מת עליו גם. יש, יש לי אנשים. יש לי את נועם ביטן, שאני אוהב אותו מאוד. יש לי את עידן. יש לי אנשים, באמת, יש לי את אושר, שאני גם כאילו, את יודעת, לא חברים כאלה קרובים, אבל אנחנו חברים, ואני אוהב אותו מאוד, ואני יכול לשבת איתו ולדבר איתו על כוס קפה ולהקשיב לו בכיף. יש לי חברים, אבל זה לא האנשים שאני אומר לך עכשיו, תתקשרת אליי עכשיו ב-12 בלילה, אני צריך עזרה, ואם <אח> אני מתקשר, זה לא הם. וזה לא הבן אדם שאני אשלח לו הודעה כשקשה לי, זה לא הבן אדם שאני מצפה ממנו שהוא יתקשר אליי כשלי קשה. כן. <אח> <אח> או שלא קשה. אז... <אח> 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 אתה מרגיש שמעריכים אותך בתעשייה? לא. כמי שצמח. אוקיי, זה היה מרגיר. אני אומר לך את האמת, לא. למה? כי אני חושב שהדרך שלי הייתה קצת שונה משל אחרים. אוקיי, זה דווקא יותר מוארך, לא? לא, לא תמיד. כנגד כל הסיכויים עשית את זה. לא תמיד. אבל בסדר, זה לא מפריע לי. מה, שמסתכלים עליך כאילו אתה לא באמת מוזיקאי? כן, אני במקרה פה. מה? כאילו אני במקרה פה. כאילו אתה במקרה פה? כן. אתה לא באמת מוזיקאי? יצא ככה שאני פה. אתה באמת מרגיש את זה? לפעמים. אולי זה נכון גם. אני לא יודע. תגיד אתה. אני, אני בטוח אתה מוזיקאי? להדיע. אני מוזיקאי. אבל אני לא יודע אם, אם המוזיקאי הדבר העיקרי שהביא אותי למקום שאני נמצא בו. מה אתה מרגיש בבפנים שלך? אני אומר לך, לא יודע. אני עדיין לא יודע. זה משהו שאני אדע עוד עשר שנים. כשנסתכל אחורה. זה משהו שאני אדע עוד כמה שנים. פתאום עוד שלוש שנים אתה חושב שיש סיכוי שזה יקרה? למה לא? אתה צריך להפסיק לעשות מה שאתה עושה בשביל שזה יקרה. לא, אני יכול להמשיך לעשות את מה שאני עושה ועדיין זה יקרה. אף אחד לא חסין. כמה אנשים את מכירה שהם היו פיצוץ מטאורי ואחר כך אף אחד לא שמע עליהם יותר. כן, אבל אתה כבר לא הפיצוץ המטאורי של להיט אחד וסלמת, אתה כבר תקופה פה. בסדר. צעד צעד. אתה בסוף כאילו, אולי הפריצה שלך הייתה אחרת ונורא מהירה, אבל בסוף אתה בעוד הישג ועוד הישג רוקדים עם כוכבים עכשיו, כאילו אתה נכנס ללב המיינסטרים. לא משנה כמה עשיתי עד עכשיו, לא עשיתי כלום. מה חסר לך? מה הרבה, עוד היית רוצה הרבה, לעשות? הרבה, הרבה. יציבות, קביעות, הצלחות חדשות, מטרות חדשות. קהל חדש, מוזיקה יותר טובה ממה שעשיתי עד היום. תפקידים יותר טובים ממה שעשיתי עד היום בטלוויזיה. זה משהו שרק עוד כמה שנים אנחנו נשב פה ונדבר על זה. אתה מקווה שנשב פה ונדבר על זה? אם אנחנו נשב, נשב פה, פה עוד עשר שנים, כנראה שאת צדקת. ואתה מקווה שזה יקרה? אתה רוצה את הקריירה הזאת? אתה אוהב את הקריירה הזאת? יש, הייתי עכשיו ביוון ושאלתי את עצמי את השאלה הזאת שלי אם אני רוצה להמשיך. וואו. כן. אתה ממש בצומת דרכים, אני מרגישה. לא, לא, לא צריך להגזים, זה עבר לי אחרי חמש דקות. <laughs> אבל... שאלתי את זה בזה שאלה הזאתי. תשמעי, אני חושב ש... אני רוצה להמשיך להתפרנס במוזיקה, כי זה מה שאני אוהב. אבל יש לי עוד דברים בחיים שאני רוצה לעשות. אני רוצה לפתוח בית ספר לנוער בסיכון, אני רוצה להתעסק עם נוער בסיכון, אני רוצה להתעסק בהוראה, אני רוצה להתעסק בפסיכולוגיה, בקרימינולוגיה. ו... אבל הדבר הכי, הכי חשוב שאני רוצה להתעסק בו, זה בית ו... ומשפחה וילדים. ויכול להיות שהיום אבי שבא לו ללכת ולטרוף ולעשות ולהשתגע ולהתפוצץ בכל מקום מה זה יכול להיות? בטוח. הוא כבר לא ירצה את זה כשיהיה לו אישה וילדים כי הדבר שיותר מעניין אותו יהיה זה, זה הילדים שלו. בוודאות אני אומר לך את זה. אני הייתי בטוח ש... שאני אנחנו אנחנו אני הייתי בטוח שעד גיל 29 כבר אני אהיה עם טבעת על היד. זה כבר, כבר היה ב... בא... כבר הייתה טבעת, כבר הייתה היית הצעה. אתם, מתוכננת. היה, היה כל מה שצריך. אבל זה לא רלוונטי, לא משנה. אני אומר, רק עד גיל 29, בראש שלי אמרתי, טוב, שם אני רוצה להיות. לא אמרתי בגיל 29, אני רוצה לעשות את פארק הירקון. <קש> זה אומר הרבה. ל, לילד בגיל שלי, זה אומר המון על איך הוא, איך הוא מסתכל על הקריירה שלו. כי בן אדם שפוי בגיל שלי אומר, אני לא עוצר עד שאני לא מחריב את המדינה, כאילו, עד שאין חור שלא יודעים מי אני. אבל זה לא שם. זה לא הבן אדם שאני. ואיך המנהלים המקצועיים שסביבך? איך הם באופן כללי? לא. אנשים נחמדים. אנשים נחמדים. לא, הכוונה היא, בסוף יש פה את הפוטנציאל. כן. זה לא משנה, הם מכבדים אותי. הם... מזל שלי עם המנהלים שלי זה שהם לא באמת המנהלים שלי. בסדר, אז הם uh, קובעים את ההופעות והם סוגרים את הדברים והוא קובע לי את הלוז והוא מעיר אותי בבוקר, אבל הם לא באמת המנהלים שלי. חברים. זה היה חברים. הם עובדים שלי, יהיה טוב בחיים. והם הולכים אחריי. אם אני אומר להם, אני רוצה לעשות הופעות, הם הולכים איתי, אם אני רוצה לעשות שירים, הם הולכים איתי. אם אני אומר להם, תשמעו, אני רוצה לעשות הפסקה, אז הם לוקחים הפסקה. לא משנה כמה, אנחנו עושים את הפוטנציאל של מה הולך לקרות. כן. אז, אז אני לא דואג. מה שמעניין אותי בלא מרגיש מוערך, שמצד מי אתה לא מרגיש מוערך? כי בסוף מגיעות כל הזמן עוד הצעות, ואתה עושה כל הזמן עוד דברים שעושים אותם, אתה יודע, האנשים הבולטים ביותר בתעשייה, אז איפה פה, איני, מה, איני. איפה מתפספס לך? אני. בתחושה הפנימית שלך. אני הבעיה, לא אם. אני הבעיה. אז יכול להיות שאתה פשוט חושב שאתה במקרה פה. יכול להיות. וזה משליך על כל המסביב. יכול להיות, זו עבודה שאני צריך, אה, בפסיכולוגית שלי, <laughs> לראות איך אנחנו פותרים אותה. <laughs> או עם הספרים, <laughs> עם הספרים אני מוצא אה, הרבה פתרונות. אתה קורא? כן, הרבה. זה משהו חדש או מאז זה משהו מהחודשים מה האחרונים. מה אתה קורא? אני חושב שזה איזשהו ניסיון שלי למצוא פתרונות. אצל אנשים שהם יודעים יותר טוב ממני, אצל אנשים שהם... וזה גם בריכה. אני, אני בן אדם של קשב וריכוז. אני עד לפני, כאילו קראתי כמה ספרים בחיים שלי, אבל עד לפני כמה חודשים, מי היית שם אותי עכשיו עם ספר? את יודעת, הייתי קורא את אותו דף ארבע פעמים בגלל הקשב וריכוז. Mm -hmm. ומשהו כאילו נפתח לי במוח, כאילו איזה חדר שהיה נעול נפתח לי, וכאילו אני יושב, אני עושה לעצמי שקט, נזרק על איזה... עכשיו הבאתי ארסל למרפסת שלי, יושב שם, דיין אותי. אני בפנים. על איזה שאלות אתה מחפש תשובות? או... أو... וואו. איך להפסיק לרצות את כל העולם? איך להתחיל לשמח את עצמך? איך להפסיק להיות תלוי באנשים? איך להתגבר אחרי פרידה? איך להתגבר באופן כללי, באופן המקצועי שלך, על, על מטרות שכבר השגת ולהפוך את עצמך לרעב יותר. איך לכתוב יותר טוב, איך להלחין יותר טוב, איך להיות בן אדם יותר טוב, איך להתחבר לקדוש ברוך הוא, לדת, לאמונה, לעצמך, איך להיות בן יותר טוב לאימא לא, שלך, לא, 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 איך להיות אח יותר טוב. 70% מהספרים שאני קורא הם אה, פסיכולוגים. כל מיני דרכים כאלה ואחרות להתמודד עם החיים עצמם. איך לא לקחת דברים באופן אישי, איך להעריך את עצמך. זה שאלות שהתחדדו אחרי השבעה באוקטובר? אה... גם. גם. כי זה כאילו מין חיפוש עצמי כזה, כי זה שאלות על הכל. לא, אני הדפקתי בשנה הזאת. הדפקתי. אני בחודשיים האחרונים, כאילו כל הצלקות שהיו לי בגוף, לאורך החיים, אחרי הפרידה הזאת, זה כאילו מישהו בא, עשה ככה, <שוט> על כל הצלקות שהיו סגורות כבר, פתח את כולם ביחד, ומה שנקרא... תתמודד. התחלנו. התחלנו, תפר אחרי תפר, צלקת אחרי צלקת, ויאללה, נתפור שוב. בסוף זה לטובה, אני כן? יודע. אמרתי לך, זה מניה. Mm -hmm. עכשיו, אני, עכשיו אני מבינה לגמרי את מה שאמרת קודם. אם אני לא הייתי שבור לפני חמש-שש שנים, שבור אבל גמור, מרוסק, על הרצפה, לא הייתי בחיים מגיע לאיפה שהגעתי היום. בחיים. בחיים, בחיים. בשום, בשום מצב בעולם, לא משנה כמה קשה הייתי עובד, לא הייתי מגיע לפה. Mm -hmm. בחיים. אז היום אני יודע שמה שקורה כרגע, הוא הרווח שלי. קדימה. אתה פנוי לאהבה חדשה, לזוגיות חדשה, לדבר הזה שאתה כל כך רוצה, משפחה, ילדים? אני לא יודע אם אני רוצה יותר. מה? אני לא יודע אם אני רוצה יותר באופן כללי. בחיי, בכלל? מה? אהבה. טוב, זה לא, זה לא באמת, כן? לא, לא, אני אומר את זה ממקום לא ילדותי ופגוע. אני אומר את זה ממקום בוגר. יכול להיות שאני, יכול להיות שאני... אבל אתה... הדבר שאתה הכי רוצה זה משפחה וילדים. נכון, אבל עדיין מביאים זה הרבה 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 סיכונים, שאני לא יודע אם אני יכול לקחת. סיכונים להיפגע. כן, בסדר. סיכונים נפשיים בשבילי, מאוד גדולים. זוכרת שמעתי לך שאני שואלה שאני רגיש? Mm -hmm. אז... זה לא סתם אני שונא את זה. אני שונא את זה כי זה משפיע עליי באופן קיצוני מאוד. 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 ואני לא יכול לקחת את הסיכון הזה יותר. אז אני לא באמת יודע אם אני יכול לעשות את זה בהמשך. גם אם אני אתאהב. לא יודע. זה... אני, אני בן אדם של פעם. זה או שאני נותן את החיים שלי או שאני לא נותן בכלל? ואם אני נותן את החיים שלי אז זה בלאגן מאוד מאוד גדול. כי אם לוקחים אותם וקמים והולכים יום אחד, אז זה אותי לבד בלי כלום בעצם. בסדר, אבל אתה בעצמך אמרת, גם מהמקום הזה בשנת 2018. כן, אבל אתה יודע, יש סך לבבות בסוף במשחק. עד הפסילה האחרונה. אתה בפסילה האחרונה? אז יכול להיות שכן. אני מרגישה שתפסתי אותך בתקופה מאוד רגישה. לא, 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 לא. ואתה יוצא פה. לא, תקשיבי, אני לא אומר את זה. לא, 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 לא. קודם כל אני לא יוצא בהצהרות לכלום. כל שאני יוצא מפה ואני מתאהב. בדיוק. מבינה? אני לא יוצא בהצהרות. לא, כי בן אדם שיותר חשוב לו משפחה וילדים מפארק הירקון, אז זה בן אדם שברור לו. שהוא צריך אהבה בחיים שלו. נכון, אבל עדיין אני לא יודע אם אני בא לקחת את הסיכון הזה. אני מאוד קשה לי עם הדור של היום. מאוד, מאוד, מאוד. דור הנשים, הבנות של היום? זה לא רק הבנות, זה גם בנים. אני מאוד קשה לי עם התפיסה. שמה? להגיד, אני אוהב אותך, ולהיות עם בן אדם. תקופה בחיים, ואז להגיד, טוב, יאללה, זה לא מסתדר, יאללה, אנחנו קמים, יום אחר כך, כאילו, חודש, שנה, אחר כך, לא משנה מה, למצוא בן אדם אחר להגיד לו את המשפט הזה, אני אוהב אותך. אבל אלה החיים, זה לא הדור אני, שלה. אז אני, קשה לי, קשה לי מאוד. מה אימא שלך אומרת לך על זה? אז אימא שלי, קשה לה לשמוע אותי אומרת את זה, אבל היא, היא יודעת שבסוף למדתי ממנה. היא לא יכולה ל... זה. אימא שלי ואבא שלי אהבו כל החיים, אין. היה להם פיצוצים, ובלאגנים, ומה לא, באמת, ודרמות, ועולם, וכאילו... לא יודע אם זה בריא. אבל זה מה שקרה בפועל. ואמא שלי אמרה לי, בחיים לא חשבתי לרגע בצחוק, לעזוב. בחיים. בחיים, בחיים. היא אמרה לי, כי אני יודעת שבחיים אני לא אמצא מישהו שהוא כמו אבא שלך. בחיים. לא רוצה לחפש גם מישהו שהוא אז אתה לא חושב שהוא. שאתה בחיים לא תמצא מישהו לא, כמו... לא, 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 זה לא מה לא לא שאני אומר. אני אומר, אני לא רוצה, אני רוצה להיות בזוגיות בחיים שלי, mm -hmm. שבה אותי אי אפשר להחליף. כן. וכדי לבוא ולהאמין לבן אדם שאומר לי דבר כזה, אני לא יודע אם אני יכול עוד להאמין. זהו. בגלל זה. זה אני אומר. אני לא יודע אם אני רוצה להאמין. באמת. אמרת קודם פסיכולוגית, ודיברת במקביל גם על, על, על להתחזק, ואמונה. יש לך רב, אתה מתחזק באמת, מה אתה עובר? בסוף צריך, זה ידוע וזה, התגיירת. נכון. ואתה במקום של להתקרב לדת? אתה באיזשהו תהליך גם מהבחינה הזו? אני כל הזמן מתקרב לדת. עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. מבחינת רב, אני לומד אצל הרב פרטו שהוא תלמיד של הרב יגאל. אנחנו בבית של הרב יגאל בסוף. אבל פה זה לא פוליטיקה, אין מחנות, אז אנחנו לומדים מכל הרבנים, כל מי שנותן לנו איזושהי מילה, אנחנו מקשיבים ויוצאים לדרך. אני בן אדם מאוד מאמין. היית רוצה להתחזק יותר? כן. מה? לשמור שבת? גם. הרבה דברים, זה לא רק זה, כל הזמן שמדברים על דת, ישר מדברים על שבת. נכון. יש הרבה דברים באמת, ודוח הדת שהם יפים, ולאו לא, לא, דווקא אה, קשורים אה, לשבת עצמה, גם אותה הייתי רוצה לשמור בעתיד. אבל אה, יש הרבה הרבה דברים שהייתי רוצה להתחזק בהם. אבל בעיקר בעיקר הייתי רוצה להתחזק באמונה שלי. זה יותר חשוב מכל המצוות. בשנה האחרונה משהו באמונה התערער? בטח, בטח. מה? אני לא חושב שזה משהו ש... אני לא חושב שזה... אני חושב שזה פשוט הקשר, אני חושב שהאמונה נעלמה. אני חושב שהקשר הוא פשוט התרופף. Mm -hmm. את מכירה את זה שאת מדברת עם אימא שלך או עם אבא שלך, את מתקשרת, מדברת איתה במהלך השבוע, ומתקשקשים ומדברים והכל? אז זה הקשר ביני לבין הקדוש ברוך הוא. בשנה האחרונה הוא התרופף. פעם הייתי מדבר איתו בלי סוף. והיום אני כאילו... ב, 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 ב... היום אני הרבה יותר חזק, אבל בחודשים האחרונים לפני הייתי, הייתי כאילו הייתי בא אליו פעם בחודש ואומר לו מה אתה רוצה? מה? למה אתה עושה ככה קשה? שואל אותו שאלות. במקום לדבר איתו רק שואל אותו שאלות, פעם בשבועיים, שלוש, מה? ומה הוא עונה? לא עונה, <אז> אבל בסדר. Uh, הוא שולח סימנים. שיהיה טוב. כן. פתאום זה קורה, פתאום ההוא, פתאום ההיא, פתאום זה, פתאום פה. ואז אני אומר, אה, אוקיי, הבנתי, למה בעצם עשית לפני שבוע, אה, הבנתי, אוקיי, בסדר, טוב. ואז אני כמו ילד, אנחנו רואים ילדים. אנחנו, הזיכרון שלנו מאוד קצר. ואז אני כמו ילד, עוד שבועיים, אתה יודע, תקרה איזה משהו, ואני אומר, מה, מה אתה רוצה? מה הסיפור? ואז שבועיים אחר כך, אה, אוקיי. זה... עד שתדע כבר שככה זה הולך, עד שזה יהיה הרגל. כן. העניין הזה של הגיור. בקצרה, כי זה באמת אני מרגישה שזה דובר all over the place, אבל מתי ואיך ולמה זה קרה? הגיור? כן. כשהייתי חייל. זה קרה כבר כי זה נרגש לי באופן טבעי. הרגשתי יהודי מלכתחילה, מה עם שלא היה לי יהודי. הגיור היה בשביל ה... בחורות. בשב... לא. סתם, סתם. לא, לא, לא צריך להגזים. לא, לא, לא בשביל הבחורות. הגיור היה בשביל ההשלמה עם עצמי להגיד, אני מתפלל לקדוש ברוך הוא ואני עושה את זה בלב שלם, ואני מתפלל מהסידור, ואני הולך לבית כנסת ואני מרגיש בסדר גמור עם עצמי, ואני בשבת עושה קידוש ואני מרגיש שאני שלם עם עצמי, ואני מרגיש שהוא רואה גם אותי, ולא שאני רק איזשהו... רואים אותך כיהודי לכל דבר ועניין? כן, בטח. לא מרגיש כאילו... יאה, yeah, מה... איפה? במיוחד לא היום. זה ברור מאליו. ברור מאליו. מבחינתי. גם קראתי דברים שאמרת בשבעה באוקטובר, וגם שאימא שלך אמרה. כן. Okay. מה היה שם? מה היו התחושות סביב זה? מה? זה... זה תחושות של כולנו. אין שום דבר שונה. אין. אנחנו בהלם טוטאלי, ואנחנו... הכי פטריוטים בעולם, וזה כבר לא קשור לדת אפילו. Mm -hmm. זה כאילו, זה כמו ששאלה עכשיו את, אה, אה, את החיילים הבדואים, או את הגצר הבדואים, מה הם חושבים על המצב, הם דבר, הם יגידו לך, אנחנו לא, מה, מה, מה יש פה לחשוב? אנחנו צריכים להרוג את כל המחבלים האלה, אנחנו צריכים לשטח את עזה. אנחנו צריכים לגמור את לבנון, אני עכשיו יכול להיכנס לך למקומות מאוד קיצוניים שאני חושב, כן? ולא בא לי להגיע לשם. תגיד, דעות פוליטיות זה משהו שאתה מפחד להביע? לא, אני לא מבין בהם. לא מבין. הלוואי הייתי מבין. אני מדבר כמו ילד רגיש. כן. כמו ילד שדקרו אותו. כן. מה, הרגתם לנו? צריך לתלות אתכם בכיכר. אתה לא מפחד? למה? זה סיבך זמרים. מה אכפת לי מה אסבך? זה מה שאני מרגיש. מבין? אני לא מבין. לא מבין כלום. מבין שצריך להחזיר את החטופים, זה הדבר היחיד שאני מבין. לא יודע איך, לא יודע כמה מחבלים ימותו בדרך, לא יודע, זה לא מעניין. מבין שאנחנו בתור תושבים במדינה הזאת צריכים להרגיש ביטחון. לא צריכים לפחד ללכת ברחוב, לא צריכים לפחד ללכת לכותל, להתפלל לסליחות. היו מחשבות לעזוב פה? את המדינה? לא. אתה חושב עם עצמך, אתה אומר, מה, אתה כועס. אתה כועס על, ה, על, ה, על ההרגשה של חוסר ביטחון. אבל אין לך באמת את מי להאשים. מי להאשים? את החיילים שמגנים עלינו כל יום? אני יכול להאשים אותם? מי אני בכלל? אני חושב את המשלה, את, את הביטחון, יכול את ראש הממשלה? את שר הביטחון? מי אני יכול להאשים? אני מבין משהו, הוא מבין יותר ממני. אני מבין משהו, אני לא מבין כלום. אני לא מבין כמה אוכל לשים לכלב, לכלב שלי <laughs> בבוקר. <laughs> אני יושב עכשיו ואתחיל להעביר ביקורות על ההוא ועל ההיא ועל ההוא. <laughs> אני יכול להבין, כמו ילד בבית, אני יושב עם חברים שם ואנחנו מעבירים ביקורות. מעבירים. אבל אנחנו, אנחנו ילדים. <laughs> ואנחנו לא פוליטיקאים, ולא חיילים בצבא, ולא חיילים במודיעין, ולא מבינים, ואין לנו אנשים במוסד, ובשב"כ, אז מה, על סמך מה אני מדבר? אני ואתם יושבים פה עכשיו ואומרים, צריך להתחיל מלחמה בלבנון ולחלע אותם, בסדר? זה מה שאנחנו מרגישים. נכון. אני טועה? לא, את, את, מרגישה כמוך, מוכנה לשבת מה, שבועיים מה, במקלט. מה קורה בפועל, עדיין זה לא קרה. נכון? Mm -hmm. זה לא קרה עדיין. אנחנו כועסים? אני ואת? ברור. כועסים. ברור. אנחנו מבינים משהו? לא הרבה. אנחנו לא מבינים. לא. אני יודע... זה כמו עכשיו שהיה את כל הסיפור הזה עם הביפרים. Mm -hmm. בלבנון. Mm -hmm. וכל המדינה אמרה, וואו, איזה צבא יש לנו, ואיזה מודיעין, ואיזה שב"כ, ואיזה מוסד, וכולם פתאום מתגאים. אבל מאיפה הם יודעים שכמה זמן, הם, אנשים יודעים כמה זמן הצבא עובד על זה? כמה זמן המודיעין עובד על זה עוד בפני? אנחנו לא יודעים כלום. ואנחנו נתונים בידיים של הצבא שלנו, של הרמטכ"ל, של ראש הממשלה ושל הקדוש ברוך הוא. ואתה סומך עליהם? אני סומך על הקדוש ברוך הוא בעיקר. Mm -hmm. אבל בעיקר, את שואלת אותי על הממשלה, אני סומך על החיילים שלי טובה שאני סומך על הממשלה. אני יודע שכל חייל וחיילת בצבא, אשכרה מוכנים למות למען המדינה. מוכנים לחזור לבית חולים, לשיקום, אחרי שלקחו לו יד בחיים, אחרי שלקחו לו רגל. ואתה ראית מקרוב בביקורים? ראיתי ו... את כולם. Mm -hmm. בלי רגליים, בלי ידיים, בלי אוזניים, בלי מה שלא תבחרי. בלי אצבעות. אבל בעיקר בלי נפש. והם שם, והם... הם... לא... והוא אומר לך, אני רוצה לחזור! הצוות שלי בפנים! אז נראה לך שאכפת לי מראש הממשלה? לא מעניין אותי ראש הממשלה. לא ראש הממשלה, לא שר הביטחון, לא ההוא, לא בן גביר, לא זה, לא, מעניין, אני לא מבין בזה כלום. באמת, יו, יושב בבית, פותח חדשות, ברגע שאני רואה שמתחילים לדבר פוליטיקה, אני מעביר ערוץ. זהו. לא מעניין אותי יותר. לא מעניין אותי יותר, לא מעניין, באמת. אני, אנשים קוראים לי בור, ושאני לא רוצה להתעניין, אז זה מעיד על החוכמה שלי, או על, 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 על המודעות העצמית שלי. ואומר סבבה, אז אני טיפש. אני מוכר להיות טיפש. אני לא למדתי פוליטיקה, לא מבין בפוליטיקה, וגם לא מעוניין להתעסק בפוליטיקה. אני מבין במה אני מאמין, אני מבין במה הגיוני למוח. להגיד אני צריך להרגיש ביטחון במדינה שלי, mm -hmm. להגיד החיילים שלנו צריכים לחזור הביתה בשלום, להגיד החטופים שלנו צריכים לחזור הביתה בשלום. יותר מזה, מה את רוצה? שאני אתחיל לדבר איתך אסטרטגיות? ומי יותר חכם שיהיה בראש הממשלה בשנה הבאה? ומי יהיה בקדנציה הבאה עדיף לנו מהבחינה מבח... הזאת ומהבחינה הזאת? ומי מאמין בזה? ומי... לא מבין בזה, לא מתעסק בזה, לא מעניין אותי. לא מבין. מבינה אותך. מעניין אותי, אנחנו לקראת סיום. היינו כבר צריכים לסיים, אבל אני, לא... אני חייבת לשאול עוד ש כמי שפרץ מהטיקטוק והגיע, הגעת לאן שהגעת, אתה חושב שהיום אפשרי לעשות שוב את הדרך? העולם הרשתות החברתיות השתנה? כן. איך? כמי שכשהיה שם וכאילו היום רואה אחרת, מה אתה רואה? קודם כל, הרשת החברתית זה הדבר הכי טוב שקרה לעולם. עכשיו, אני אומר את זה רק מהפן המקצועי, לא מהפן החברתי. הפן החברתי, זה מצחיק שזה כבר נקרא הרשת החברתית. Mm -hmm. ובחברתי זה הדבר הכי גרוע בעולם ש, שקרה אי פעם ליקום הזה. בגלל מה? חרמות, בריונות? הכל uh... מהכל. Mm -hmm. הכל מהכל. בעיות נפש רציניות. Uh, התמכרות. ללראות אנשים שטוב להם ולהרגיש עם עצמך רע, mm -hmm. כי אתה לא טוב לך כמו שמשקפים לך כרגע בסטורי או בטיק טוק. אבל עזבי את החברתי בפן המקצועי, mm -hmm. זה הדבר הכי טוב שקרה לעולם. כי זה בעצם נתן דלת והזדמנות לכל אחד ואחת בעולם הזה להציג את מה שהוא טוב בו. Mm -hmm. פעם הטלוויזיה הייתה המוקד הראשי. זאת אומרת, היית רוצה להצליח, אני אלך לאיזה תוכנית שירה. עם רייטינג של איזה 300-400 אלף צופים בערב שיא. מה השיא של הטלוויזיה? 600 אלף צפיות בערב. אתה עושה את זה בטיקטוק? לא, עזבי, אני לא מדבר על עצמי, אני קטן, אני לא, אני לא מעניין. בטיקטוק מה... ניתן לעשות את זה ברגע. מה זה ברגע? ואז אני יכול גם לבחור כמה אני רוצה. כן. כמה כאלה. אני בוחר לעצמי מה אני רוצה להציג. אני עורך לעצמי, אני שר לעצמי, אני כותב לעצמי, אני בוחר את התוכנית השלמה. אז מה השתנה? השלומה? למה היום זה יותר קשה? או שזה יותר קל? כי, כי היום יש הרבה יותר מודעות. וכשיש יותר מודעות, אז, <אז... אנשים הרבה יותר עושים. וכשיש יותר אנשים, אז זה הרבה יותר קשה. <אז>... וזה בסדר. את המסלול זה... שלך היום יהיה קשה לשחזר? את שואלת על עצמי, או את שואלת על אנשים אחרים? אנשים אחרים, יהיה להם קשה, שעכשיו רוצים לצמוח. כן, הם כבר עושים מה שאני עשיתי. זה לא עושים. והם מצליחים גם, הרבה, חלק מהם. חלקם. כן. וזה בסדר ימור. Mm -hmm. זה, זה, זה התפקיד של המדיה, זה התפקיד שלה. לקדם אותנו. אנשים מתפרנסים היום מהדבר הזה. מה זה מתפרנסים? אנשים קונים בתים mm -hmm. על המדיה. אנחנו בארץ עוד חמודים, בחו"ל אנשים קונים בתים על, על... כשאתה מוציא שיר. למרות שאתה יודע שהקהל שלך, יש לך אותו, ואתה יכול להפוך להיות ויראלי, ואתה יכול להגיע להרבה יותר אנשים ממה שכל כתבה או מהדורת חדשות שתראיין אותך תגיע. עדיין חשוב לך ההכרה הזאת של הרדיו, של הטלוויזיה? בא לך שינגנו את זה? בא לך שיכניסו את זה לפלייליסט? כל הכרה היא חשובה. כל הכרה. אסור, אני לא, אני עשיתי, אני בהתחלה הייתי מאוד מאוד אנטי. והייתי כזה, אני רק עם הקהל, ואל תדברו איתי, ואל תפנו אליהם, ואל תשחררו אותי, ולא מעניין אותי, ולא רוצה רעיונות, ולא רוצה טלוויזיה, ולא רוצה רדיו, ולא רוצה כלום. אבל עם הזמן, עשיתי עם עצמי איזשהו תהליך שבו הבנתי, שבעצם אתה צריך להגיד תודה לכל בן אדם שבא ואומר, אני רוצה לשמוע את השיר שלך, או להשמיע את השיר שלך. בסדר, זה לא משנה מאיזה גופו. הדבר הכי חשוב בעיניי, הוא הקהל. אבל זה לא אומר, שאם עכשיו הרדיו ירצה להשמיע אותי, או לראיין אותי, או או לשבת בפודקאסט ולהתראיין, או ללכת להיות, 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 לשבת בטלוויזיה באיזה אולפן ולדבר. זה לא אומר שאני אגיד לא. זה אומר שאני אגיד אוקיי יופי מעולה, יש לי עוד מקום שרוצה להציג אותי. אבל זה לא יבאס אותך אם לא ירצו לעשות. לא, לא, זה לא יעניין אותי. הייתה לך לא מזמן הופעה שלא הרגשת שם טוב? היה מזה סערה גדולה? מה בדיוק היה? בקצרה? הרגשתי לא טוב. פיזית פשוט? כן, פיזית. פיזית שכן. אחרי השיחה שלנו זה כבר... פיזי זה כבר לא כל כך פשוט. אמרתי לך, שנה מאוד מאוד קשה, אבל בסדר, אבל הכל טוב, ואני מרגיש טוב, וברוך השם, ואני מחלים, והכל בסדר. ואמרתי לך, צפוי בלאגן מאוד גדול. ובוא נראה באיזה צורה הוא הולך לצאת. בצורה מוזיקלית, בצורות אחרות אולי, בוא נראה. איזה עוד צורות יכולות להיות? מה? יש כל כך הרבה עולמות שעוד לא נגעתי בהן. אז אנחנו נסיים בשאלה של uh, מה, מה התוכניות שלך לעתיד, מה אתה מאחל לעצמך לעתיד הקרוב. <coughs> קודם כל אני מאחל לנו לחיות בשקט במדינה. אני חושב שזה הדבר היחיד שאני מאחל כרגע באמת מהלב, לחיות בשקט ושהחטופים שלנו יחזרו כמה שיותר מהר, זה הדבר amen, היחיד amen, amen, שאני amen. באמת רוצה כרגע, ואם הייתי, היית, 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 לי, היה לי איחול אחד, זה מה שהייתי מאחל. Amen. אם ועכשיו אם וחשם, אני מסתכל על עצמי, ואני אגואיסט רגע, אז אני מאחל לעצמי להמשיך להתפרנס ממה שאני אוהב, ולהמשיך אה, לאהוב את הקהל ושהוא יאהב אותי, אה, ולעמוד במטרות שאני מציב לעצמי בשנה הזאת, ולא רוצה לכתוב ספר עכשיו גם. לכתוב ספר? אז אולי השנה הזאת, זה יקרה. כן, נראה לי שזאת השנה. עוד חמש שנים? עוד חמש שנים? אתה עדיין במוזיקה, אתה עדיין uh, כוכב, אתה עדיין... Uh... דבר איתי עוד חמש שנים, יכול להיות שאני אהיה בכלל מורה בבית ספר בכיתה י'. יפה. אבי, אני יכולה, כמי שיש לה את אז והיום, ברמה של לראיין, אני יכולה להגיד לך ש... לא שלא היה מעניין אז, אבל היום היה לי מאוד מאוד מעניין. אני שמח לשמוע. ואתה מאוד... עמוק, והשראה, ואמרת דברים חשובים, ואני ממש מודה לך שבאת לפה היום, ושדיברת ככה פתוח ומהלב. תודה שהזמנת אותי. ואני מאחל לנו, אמחל לך המון בהצלחה כמובן. תודה. וכל מה שאת עושה, ואת לא נראה לי צריכה את ההצלחה שלי, אבל את צריכה תמיד, כל בהצלחה, הזמן. בהצלחה, ו וכמובן שאנחנו נדע ימים שקטים. אמן. ושיהיה לך פרקסטים רק שמחים. אמן, אמן. ומאושרים. אמן, אמן. תודה אבי. תודה. Wow.